אנחנו כאן. היום יום חמישי, ועוד רגע נסכם את מה שחשוב לזכור ממנו. אז הנה תמונה מחוץ לבית ראש הממשלה מהיום, בלי ביסקוויטים, אולי אפילו ממש להפך. זו מחאה של ענף הכושר הישראלי. כמה עשרות מדריכי ומדריכות בחדרי כושר, וגם מדריכים של יוגה, הגיעו אחר הצהריים לירושלים כדי למחות. כן, זה ענף נוסף שהושבת לחלוטין, ולא חזר לעצמו בימי קורונה. אולי קצת שיעורים בזום, אבל לא באמת פרנסה קבועה. כאן אמור להיות משחק מילים על גמישות, אבל המצב הרבה יותר מורכב מזה. בואו, נצא לדרך. חדשות הלילה, מתחילות. חזרה ללימודים? למרות החלטת הממשלה, התנגדות במשרד הבריאות לפתיחת גני הילדים ביום ראשון. זה מסכן את כל האוכלוסייה שתגיע ותבוא במגע, כי אין פה שום דבר ודאי. היציאה מההסגר. גורם בכיר הזהיר את נתניהו שהמשך מדיניות ההסגר יקרב אותנו למצב של מרד אזרחי. יש לי משפחה, יש לי שכירות, יש לי משכנתה, יש לי כלכלה של הבית, ואני לא יודע מה לעשות. הירי בפגוע נפש. שוטר ירה למוות בתושב ראש העין שתקף ודקר אותו. במחש פתחו בחקירה. שנים פה בחיים הוא לא מזיק. מוזיקה בצל קורונה. בלילה, דודי לוי עם כל הזמן שבעולם מהבית. כל הזמן שבעולם. וגם המשטרה בצפון צרפת הזעיקה סיוע מגלקסיה אחרת כדי לשמח ילדים של אנשי צוות רפואי. שוב שלום, לילה טוב. ביום שאחרי יום העצמאות, נודה על האמת, יש התלבטות במה לפתוח את התוכנית, וזה ישראלי מאוד. בגזרות או בתקווה? בסגר קורונה שמתהדק הלילה או בתוכניות לפתיחת מערכת החינוך? בוא נתחיל בהכי חדש והכי בטוח. כי זה כבר קרה. לפני כרבע שעה, בשעה 11 הלילה, נכנסו לתוקף הנחיות הסגר בשלוש שכונות בירושלים, בתחומן גם התחנה המרכזית בעיר, וגם בשתי שכונות במועצה המקומית חורה שבדרום. כמו כן, הוערכו ההגבלות על שכונת רמת בית שמש ב' בבית שמש. בקריית בלז בירושלים, אחת השכונות שהוסמו בסגר, נמצא הלילה כתבנו סולימן מסוודה. לילה טוב, סולימן. כן, רומי, לילה טוב גם לך. אז כן, החל מהשעה 11 בלילה הסגר על שכונות ורחובות כאן בירושלים, בעיקר על קריית בלז ועל קריית צאנז. לגבי קריית בלז, אנחנו מדברים על כך שיש עלייה של 41 חולים תוך שבוע, ב-22 באפריל, 195 נדבקים, והיום 236. נעבור לקריית צאנז ב-22 באפריל, 115 נדבקים, והיום 180 נדבקים, עלייה של 65 נדבקים. עכשיו מילה על הסגר עצמו ועל התושבים רומי. אני מסורב כאן כבר כמה שעות מאז שהחליטו על הסגר. התושבים פשוט לא יודעים שיש סגר, הם גם יותר גרוע מזה, הם לא יודעים איזה שכונות ואיזה רחובות ייכנסו לסגר, ואנחנו, העיתונאים, היינו צריכים להראות להם את הרשימה שהפיצה עיריית ירושלים והמשטרה, כדי להראות להם באמת מה הולך לקרות בשכונה שלהם. כך אנקדוטה קטנה על רמת התקשורת בין משרד הבריאות לבין התושבים כאן. תודה רבה לסולימן. יש לנו עדכון לגבי הערכת ההגבלות ביישובים הערביים בעקבות הרמדאן. הממשלה צפויה להחליט להקל אותם במקצת החל מיום ראשון, כך שסגירת העסקים ביישובים תחל רק ב7:30 בערב במקום בשעה 6, וזה קורה על רקע מחאה של בעלי עסקים בחברה הערבית שטוענים לפגיעה כלכלית קשה. הנה מספרי הקורונה המעודכנים להלילה. 15,946 חולים הובחנו עד היום בישראל, אבל רובם החלימו, יותר מ-8,000. כך שמספר החולים עכשיו הוא 7,163. 105 מאושפזים במצב קשה, 82 מתוכם מונשמים. ולפי נתוני משרד הבריאות, עד היום נפטרו בישראל 222 בני אדם שנדבקו בקורונה בוודאות. תוהה לעצמי בתוך כמה זמן יהפכו המספרים האלה תרגילים לגיטימיים במבחנים בחשבון. בכל מקרה,
מחר בבוקר בתקווה נקבל אנחנו ההורים בישראל תשובה על השאלה מי בדיוק יחזור בשבוע הבא לבתי הספר ולגנים. לפי כתבתנו המדינית גיל כהן, הורי ילדי הגנים לא צריכים לחכות לבוקר. היא פרסמה הערב שהממשלה צפויה להחליט שהגנים לא ישובו לפעילות, והלימודים בכיתות א' עד ג' דווקא כן. זאת בעקבות ההתנגדות של משרד הבריאות לחזרת הגנים, מחשש להדבקה שם. תכף נרחיב. במשרד העבודה והרווחה גם הודו היום שלא כל הגנים ומעונות היום ערוכים לקלוט ילדים בגיל הרך. בתחושה שלי אני מאוד לא ערוכה לקבל את הילדים ביום ראשון. כל הרעיון של העבודה בגן הוא רעיון של לבוא במגע, לחבק, להכיל, לעזור. במובן הזה השאלה היא הכי גדולה. איך נתפעל את זה? מה לגבי הערכות לחזרה ללימודים ביום ראשון בבתי הספר היסודיים? הפרדנו את כמות השולחנות, פירקנו את הקבוצות. אפשר לראות שליד כל שולחן יש כיסא אחד. לפי מתווה משרד החינוך, ילדי כיתות א' עד ג' צפויים ללמוד 5 שעות ביום בקבוצות קטנות, אבל ממש לא בטוח שכל ההורים אכן ישלחו את הילדים. אני לא שמחה שעושים את הניסיון הזה, כי זה לדעתי ניסיון על אנשים, ויכול להיות מזה נזק יותר מאשר תועלת של למידה. כן, לא כל הילדים יגיעו וגם לא בטוח שכל המורים. כתבתנו ליאל קייזר מספרת של-30% מהמורים ביסודי יש ילדים בגיל הרך והם התקשו להגיע ללמד. היום הפגינו עובדי הוראה בירושלים ובכיכר הבימה בתל אביב נגד היעדר ההיערכות לחזרה ללימודים. גם דרשו לשלם שכר מלא על ימי הלמידה מרחוק. כן, אז לא ברור איך בדיוק התכנון להחזיר את הגנים יתממש ביום ראשון ומה הסיכוי שזה יקרה, אבל המקום המרכזי של סוגיית החינוך מעלה את השאלה עד כמה אחוזי ההידבקות בקרב ילדים וילדות שונים כלפי מעלה או כלפי מטה, מאלו של אוכלוסייה הבוגרת. לילה טוב לחוקר הבית, פרופסור נדב דודוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון. היי רומי, לילה טוב. אתה קראת הרבה מאוד מחקרים וגם את המחקר האחרון של מכון גרטנר, שעל פיו במשרד הבריאות מהססים האם להעניק את האישור הזה לגבי הגנים ובתי הספר ביום ראשון. נכון, רומי, הולך ומצטבר יותר ויותר מידע שבעצם ילדים אמנם נדבקים, אבל הם נדבקים בשיעורים נמוכים יותר מאשר מבוגרים, וגם הם מדביקים אנשים אחרים, וגם התחלואה שלהם פחות קשה. יש מקרים מאוד מאוד נדירים שתחלואה קשה, אבל באמת מדובר על מקרים בודדים בעולם. מכון גרטנר, מה שהוא עשה, הוא בעצם לקח נתונים מבני ברק, ובעצם פיתח שני מודלים, ובשני המודלים הוא ראה שההדבקה בתוך הבית היא גם מראה שילדים נדבקים פחות, וגם שהם מדביקים פחות, רק הוא אומר שבגלל שהמספרים קטנים, אז קשה מכאן לבוא ולהסיק, ולכן קיימת אי ודאות. וכאן כמובן רומי שהפרשנות של המחקר הזה וההסתכלות הרחבה יותר היא מאוד מאוד מעניינת, כי משרד הבריאות כאן לוקח את הצד המחמיר, כאשר אני לא כל כך בטוח שזה הצעד הנכון לעשות אותו, במיוחד לאור אי הוודאות, במיוחד לאור העובדה שיש מחקרים נוספים בעולם, שמדברים שילדים מגיל שנה ועד 10 פחות נדבקים וגם פחות מדביקים. אנחנו מבינים עד כמה הנושא של ילדים חשוב גם למשק, גם להורים, גם מבחינת אי השוויון, כי לא לכל הילדים יש בבית את התנאים לבוא ולהמשיך כמו שאנחנו עושים כן, עד עכשיו. אין ספק שבסופו של דבר מי שיביא את הילד שלו לגן או לבית הספר, זה בעיקר בגלל שאין לו ברירה אחרת, וזה באמת מעמיק את הפערים. חזרו ללימודים במספר מדינות, באיסלנד בכלל לא סגרו את בתי הספר, בשוויץ אומרים שכדאי שילדים עד גיל 10 אפילו יחבקו את סבא וסבתא שלהם. למה לא לעשות נגיד פיילוט בארץ, או איזשהו מחקר יותר מעמיק ממה שאתה מספר לנו שמתבסס על בדיקות בבני ברק? אז אני אגיד עוד פעם, רומי, שאנחנו לא מקבלים מספיק את הנתונים ברמה כזאת, שחוקרים נוספים יכולים לעשות את המחקר המעמיק. אנחנו נחשפנו בשבועות האחרונים בכמה מחקרים גם מעולם, גם בישראל, במחקר שהיה באוניברסיטה העברית שריכז את הנתונים, ואנחנו בעצם נמצאים באיזשהו ריקוד שאני חושב כרגע שלאור הנתונים של הירידה בתחלואה קשה ובמקרה התמותה, בהחלט אפשר לחשוב עכשיו לקחת אומנם איזשהו סיכון, אבל סיכון מבוקר, לעשות את זה בצורה אחראית ומדורגת. אנחנו בסופו של דבר נשאר עם הקורונה להרבה מאוד זמן, ואנחנו לא נוכל להמשיך
ולקיים את המצב הזה ללא מערכת החינוך. השאלה היא אם ילדים כל כך קטנים יכולים לעמוד בכללי ההיגיינה החדשים האלה ולאמץ אותם כל כך מהר, מה שלא קורה בדרך כלל בתוך הבית כמובן. גם בחינוך האירופי מפקפקים ביכולת של ילדים קטנים לעשות את זה, בוא נראה. Så kan man ikke forstå, at man skal sidde væk fra sin kammerat, og man kan ikke forstå, at man holder 2 meters afstand, og at man skal vaske hænder hele tiden. Det tror jeg simpelthen ikke, man kan. Heller ikke i første klasse. וגם נשאלת השאלה, מה קורה אם אכן כן יש איזושהי הדבקה ועולים עליה, אז מה, סוגרים ישר את הבית ספר, רק את הכיתה, עד כמה התסריטים האלה בכלל נמצאים בתוך מערכת קבלת ההחלטות, אפילו הבית ספרי? אז אנחנו שוב פעם רואים כאן מערכת קבלת החלטות שהיא לא אינטגרטיבית. במקום שישב משרד החינוך והכין את התוכניות שלו, משרד הבריאות יועיל להוציא את הניתוח של הנתונים ביום חמישי אחרי הצהריים, שבאמת קשה מאוד עכשיו לבוא ולעשות עם זה משהו, כאשר כמו שאמרנו, מדובר כאן בעצם על זה שהם אומרים שהנתונים הם לא ודאים, למה לא חושפים את הנתונים כדי שהחוקרים השונים בארץ יוכלו לעשות את זה? וגם, שוב, אנחנו נמצאים עכשיו לא בתחילת ההתפרצות, אנחנו כבר יודעים יותר על הדברים, ואפשר לבוא ולקבל החלטות בצורה שקולה, לעשות את זה. אמרת שילדים לא שומרים על היגיינה, כמובן אני מסכים לזה, אז אפשר לפתוח את זה בקבוצות קטנות. Mm-hmm. אני רק רוצה אבל להגיד לגבי המחקר משוויץ. כן. אז לגבי שוויץ, דיברתי עם כמה חברים שלי, אז לא כל כך ברור האמירה באמת הקצת קיצונית הזאת, שסבים וסבתות יכולים עכשיו לבוא ולחבק. זה אולי קצת מרחיק לכת, אבל אפשר לבוא ולעשות את זה בצורה מדורגת. אבל אני רוצה להגיד לך משהו ברמה אישית, משהו אחר. אחותי שנמצאת בהיריון באיטליה, נמצאת עכשיו בחדר לידה, אז אנחנו מצפים שיוולד לנו אחיין הלילה, אפרופו ילדים. כן, דיברנו איתה כאן בתוכנית. אז נכון, נכון. אז היא נמצאת עכשיו בחדר לידה באיטליה, עשתה בדיקת קורונה והיא שלילית, ובעלה יכול ללוות אותה. אז אנחנו איתה נמתין לעדכון. תודה רבה, נדב. שקיפות. זה העניין. בוא נדבר על האופן שבו מתקבלות ההחלטות בעניין מגבלות התנועה. ראש הממשלה נתניהו הוזהר מפני מרד אזרחים לפני ההודעה על הקלות בהסגר בשבוע שעבר. זה עוד פרסום מהערב של גילי כהן, הכתבת המדינית כאן. גורם שהיה מעורה בדיונים שקדמו להחלטה על ההקלות, על ההקלות האלה, סיפר לגילי על גורם בכיר אחר שהזהיר את נתניהו שאם לא יתחילו ההקלות יהיה מרד. זה לפי הגורם גם מה שגרם לנתניהו להתחיל בהקלות מוקדם ממה שהתכוון. וגם עם הקלות, זה היה יום של מחאות אזרחיות. כמעט 2,000 מפגינים השתתפו היום במחאה של ארגון העצמאים בחיקר רבין, משחקנים ועד יועצי מס. הם דרשו שוויון זכויות, כלומר לקבל דמי אבטלה כמו שכירים ומענקים לעסקים, ולהקל את התנאים לקבלת הלוואה מהקרן של המדינה. יש לי משפחה, יש לי שכירות, יש לי משכנתה, יש לי כלכלה של הבית, ואני לא יודע מה לעשות. זה לא כי אני בן אדם עצלן, אני בן אדם חרוץ. עובדי אל על הפגינו היום בדרישה שההנהלה תגיע להסדר עם המדינה ותמנע פיטורים לרחבים בחברה. וגם חברות ההסעה מחו בשיירה של עשרות אוטובוסים. אנחנו נדרשים ביום ראשון להתחיל להסיע תלמידים ולהפעיל את הנהגים שלנו לשעתיים ביום, כשאנחנו מחויבים לשלם להם בגלל הסכם קיבוצי 8 ו-9 שעות ליום. אין לנו יכולת לשלם את זה. בשבוע הבא צפוי להכריע בגץ בשאלה אם יש בעיה משפטית בהסכם הקואליציוני בין כחול לבן לליכוד. נזכיר, בעוד שבוע הסתיים המנדט של הכנסת להמליץ על חבר כנסת שירכיב ממשלה. היום טוען היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט כי אין מניעה שנתניהו הוא שירכיב את הממשלה, למרות שהוא נאשם בפלילים, וגם שאין סיבה להתערבות של בית המשפט בהסכם הקואליציוני, אך יש בהסכם בעייתיות. פרשניתנו המשפטית, אמר אלמוגסי, אל לנו להבין כמה מהבעיות שעליהן מצביע מנדלבליט. ההסכם מצריך שינוי חוקי יסוד שאמורים לשקף עקרונות דמוקרטיים קבועים רק לצורך הסכם פוליטי ספציפי. כך למשל ישונה חוק יסוד הממשלה כדי להעניק סמכויות לתפקיד ראש הממשלה החלופי. בעיה נוספת, פגיעה בכוחה של הכנסת לפקח על הממשלה. דוגמה לכך היא ההסכמה בין הליכוד לכחול לבן שלא לבחור חברי אופוזיציה לוועדה לבחירת שופטים. עוד בעיה, ההסכם מציע בלי סיבה מנומקת, להקפיא מינויים בשירות הציבורי, כמו הקפאת המינוי של פרקליט המדינה החדש והמשך עם ממלא מקום בלבד. מנדלבליט גם מזכיר את הבעייתיות בכך שלנתניהו יש אינטרס אישי במינוי של כמה מהתפקידים.
ובינתיים, המדינה תתנהל בלי ממשלה קבועה וגם בלי ממלא מקום פרקליט המדינה. בג"ץ החליט היום להקפיא את הערכת כהונתו של ממלא מקום פרקליט המדינה דן אלדד, וגם לפסוק שלא ימונה אדם לתפקיד עד להחלטה אחרת. זה על רקע האימות האישי בין אלדד למנדלבליט, שסבור שאין להאריך את כהונתו של אלדד. מחר, 1 במאי, ברחבי העולם, יצאנו את חג הפועלים, וזאת הזדמנות טובה לבדוק מה מצבם של העובדים מאחורי הקלעים של ענף הבנייה כאן, הפועלים הפלסטינים בישראל. בשבוע הבא ועד לסוף הרמדאן חוזרים מהרשות עוד עשרות אלפי פועלים לעבוד בארץ. אנחנו נאמר שלום לנורית יוחנן, כתבת התחום לענייני ערבים באולפן שלנו בירושלים. שלום. לילה טוב. אז זה מתחיל ביום ראשון. נכון, בעצם המסה הקריטית של הפועלים שחוזרים לישראל, יחזרו 50 אלף פועלים ביום ראשון, זאת אחרי בעצם יותר מ-50 יום שכמעט לא נשארו כאן פועלים בארץ, מתוך 120 אלף נשארו בערך עשירית, ובעצם הם חוזרים למרות שנגיף הקורונה כבר עדיין מתפשט גם אצלנו, גם אצלם. מי שחזר, בודדים שחזרו היום כבר חזרו לאזור התעשייה התרות, אזור שהפך להיות בעצם נגוע, שנסגרו שם כמה מפעלים, ואנחנו דיברנו עם פועל ש... עבד בישראל במפעל באתרות, חלה בקורונה, בעצם היום מאושפז בבית חולים ברמלה, ואומר בעצם ישראל לא טיפלה בנו כמו שצריך, לא ניסתה למנוע את ההתפשטות אצל הפועלים. בוא נשמע את מה שהוא אומר. ما عنديش اي غضب او سخط على اسرائيل اذا بدي يكون عندي غضب او شيء ممكن على اداره المصنع يعني اللي هي ما اهتمت فينا من البدايه حتى على مستوى انه يجيبوا لنا ماسك للوجه بيحكوا لنا مش بحاجه למעלם המסעול עלנה, יחקי מש בחאג'ה יעני. צריך להגיד שיש אינטרס כלכלי ברור, גם לישראל שרוצה כמובן לחזק את ענף הבנייה שנמצא בקשיים, וגם כמובן ברשות הפלסטינית, כדי שהפועלים יחזרו לעבודה, ממוגנים או לא. בדיוק. זאת אומרת, גם בישראל סבלו פה מאוד מזה שבאמת לא היו פה פועלים. רוב הפועלים שחוזרים עכשיו יחזרו לענף הבנייה באופן לא מפתיע. אבל גם צריך להגיד, יש לזה השפעה גדולה מאוד על הרשות. לפי הנתונים של הבנק העולמי, ההכנסה שהפועלים האלה מביאים חזרה לגדה היא שליש מההכנסה הפרטית. זה הרבה מאוד כסף, זה הכנסה יציבה, זה הכנסה גבוהה יחסית, למרות באמת שאנחנו רגעים מתייחס לזה כמשכורות נמוכות, זה הכנסה גבוהה יחסית לגדה. ובעצם זה הפסיק, רוב הפועלים הפסיקו להכניס אותו כסף לגדה. והמצב הכלכלי ברשות לא פשוט, יש שם גירעון שמגיע לשני מיליארד שקלים, מיליארד דולרים, סליחה, יש שם באמת כאילו אבטלה שממשיכה ועולה, 17% אבטלה רק לפני הקורונה, וגם הפועלים עצמם באמת כמעט 100,000 אנשים שבעצם נחשבים למפרנסים העיקריים ולא הכניסו את הכסף הזה כבר יותר מ-50 יום. אנחנו דיברנו עם באמת פועל שנאלץ לעשות את הבחירה הזו להישאר פה או לחזור, הוא חזר כי יש לו ילדים קטנים, ובעצם לא הביא כסף הביתה כבר הרבה מאוד זמן, מאוד חושש מהעתיד. בואו נשמע אותו. לא יודע כמה נשארים בבית. אני מכוון לגמר הקורונה ונחזור לעבודה רגיל. בכפר שלנו אין קורונה. بس مفخدين مع بعالين של اسرائيل ما اتا علاقتا ببيتا كورونا لكفار יש איזה شو פטרון שנרקם לפועלים המובטלים מעבר לכמות היחסית מצומצמת לביקוש של מי שיוכל להיכנס מהשבוע בעל הארץ? נכון, אז באמת במקביל לדבר הזה, להכנסה הזו של הפועלים, יש בעצם כסף שיושב אצל ישראל, אצל המדינה, יותר מ-500 מיליון שקלים, שבעצם נצברו במהלך השנים כדי להביא להם דמי מחלה במקרה שהם יכלו, וזה לא הגיע לאף אחד. הכסף הזה נשאר יותר כבר כמה עשרות שנים אצל המדינה, עד 2019 הוא נצבר, ועכשיו בעצם יש עתירה של ארגון קו לעובד וארגונים נוספים במטרה לשחרר את הכספים האלה, להביא אותם לפועלים פלסטינים שבניגוד לישראלים אין להם יכולת לא לקבל דמי מחלה ולא ביטוח לאומי והדברים האלה, והם בעצם לא יכולים לעבוד בגלל הסגר. המדינה צריכה להגיב על זה בתחילת השבוע הבא, ואז באמת נראה האם הכסף הזה יגיע לאותם מאות אלפים, עשרות אלפים, כמעט 100,000 שנשארו בבית. נורית יוחנן, כתבת הפלסטינים שלנו, תודה. לילה טוב. לילה טוב. ראשון לציון הובאה היום למנוחות מסטוול אלאזה, שנרצחה שלשום בידי בן זוגה מנדפרו לעיני שני ילדיה בביתם בחולון. מסטוול היא האישה התשיעית שנרצחה מתחילת השנה בידי קרוב משפחתה. מוקדם יותר, היום הובאה הבאה לשחזור הרצח בבניין שגרו בו. היה צעקות, היה רעש, משפחה, ילדים. היה רעש, הצילו, עזרה.
כתב המשטרה כאן רועי ינובסקי דיווח היום שהחשוד ברצח נעצר כבר באוגוסט האחרון לאחר שהיכה את אשתו ואיים עליה שאם תתלונן במשטרה הוא ירצח אותה. היא התלוננה למרות האיומים ונמלטה עם שני ילדיה למקלט לנשים נפגעות אלימות. למרות זאת, שופטת בית המשפט השלום בתל אביב, שלומית בן יצחק, סרבה לעצור אותו עד תום ההליכים, המשטרה ערערה, והוא נשלח למעצר. אבל העונש שנתן לו שופט השלום בתל אביב, ירון גת, הסתכם בעשרה חודשי מאסר בלבד, שגם הם קוצרו ל-30 ימים. כתבת הרווחה כאן, נופר משה פרדו, הוסיפה כי הוא לא נשלח לטיפול או מעקב לאחר השחרור. משרד הרווחה מסרו אתמול שמאז שהחל ההסגר הוכפל מספר הפניות לקו החירום שלהם, וארגוני הסיוע לנשים נפגעות אלימות, הערכה היא שיש הרבה יותר אירועים כאלה. אני מתה מפחד מהיום שבו תסתיים הקורונה. מה אנחנו נגלה בבתים? איזה זוועות קרו שם? איזה אלימות געתה שם? ואף אחד לא יודע. לנוכח הקשיים שאיתם מתמודדות האנשים בבתים, החליטו במשרד לפתוח קו שקט. אפשר לפנות אליו באמצעות הודעת טקסט. המספר הזה של הקו השקט ועוד מספרי סיוע נמצאים בעמוד הפייסבוק שלנו. חפשו רומי נוימרק. בעברית. בראש העין נורא היום למוות גבר בן 30, פגוע נפש, שדקר שוטר סיור. האירוע הזה התחיל כשאימו של הדוקר הזעיקה את המשטרה ואמרה שבנה מנופף בסכין ומאיים לרצוח אנשים ברחוב. וכך זה נראה כשהשוטר הגיע למקום. כן, תיעוד לא פשוט ממצלמות אבטחה, טשטשנו את החלקים הקשים, הדוקר רדף אחריו עם סכין שלופה, השוטר החליק, הדוקר נתקל בו ונפל, התגוששו על המדרכה, ואז השוטר יורה לעברו 8 יריות, הוא מתרחק בזמן שאחותו ואבא שלו מגיעים למקום. הדוקר נפצע קשה ונפטר בבית החולים בלינסון. הוא היה מוכר למשטרה על רקע של בעיות נפשיות. השוטר נדקר בחזה, בירך, ונפצע קל. שכנים שהיו עדים לאירוע אמרו להדס גרינברג כתבתנו שירי השוטר היה מוגזם. צרור של יריות, אחד אחרי השני. ומהדף אני עפתי אחורה ורצתי חזרה כי הנכדות שלי היו אצלי ופחדתי שהם לא ירוץ לכביש. מה, אנחנו בטקסס? על מחבל לא יראו ככה. במח"ש, במחלקה לחקירות שוטרים, כבר נבדקות את הטענות האלה. החוקרים הגיעו לזירה, תשאלו עדים, גם השוטרת תושאל, אולי זאת אפילו קרה היום. רועי ינובסקי, כתב המשטרה, כאן הסביר לנו שעוד לא מדובר בחקירה, אלא הליך בדיקה מקדמי שנעשה בכל פעם שאזרח נהרג מירי שוטר. בינתיים המשטרה מסרה שהשוטר פעל כמצופה נוכח סכנת חיים ממשית. עכשיו למוזיקה בצל קורונה. הפינה הלילית שלנו מבתי המוזיקאים לחיזוק המערכת החיסונית. והלילה מצטרף אלינו מביתו בהרצליה, דודי לוי, זמר, מוזיקאי, לילה טוב. לילה טוב, רומי. אתה יודע, אנחנו כבר חודשיים קוראים לפינה הזאת מוזיקה בצל קורונה, ופתאום קלטתי שזו דווקא מוזיקה באור קורונה, כי גם שירים נשמעים אחרת. וגם דווקא לנוכח מחאת האומנים, יותר ויותר אנשים מבינים כמה שהמוזיקה הזאת מאירה לנו את החיים וכמה היא חשובה. זה לא המאבק רק של מי שמופיע על הבמה או מאחורי הקלעים, זה צריך להיות המאבק של כולנו. אתה מזדהה? מה זה מזדהה? מוזיקה זה השפה הכי בסיסית. זאת אומרת, עם מוזיקה אני יכול לתקשר עם איראני, אני יכול לשבת עכשיו עם איראני, שונא ישראל, לא כזה אוהב ישראל, לשמוע 3 שעות של מוזיקה ולהפוך לבסט פרנד הכי גדולים בעולם. קרה לך? וגם, אני בטוח, מה זאת אומרת? אני משוכנע. כאילו, לא תיאורטי. תשמע, אני קצת חקרתי למשל... כן. מה? זה לא מקרה תיאורטי. לא, זה מקרה תיאורטי. אני רק אומר שמוזיקה זה השפה הכי בסיסית של האנושות. מוזיקה זה משהו שהוא יותר גבוה, למשל מראייה. השמיעה זה משהו מאוד מאוד גבוה. השמיעה מחלחלת ישר לתודעה. מוזיקה זה השפה של כולנו, אנחנו נתקשר עם כל אחד עם מוזיקה. עם מוזיקה טובה, אנחנו... אין אויבים, זהו, באמת. והקורונה עשתה נהדר למוזיקה. כל יום אנחנו רואים הופעות בטלוויזיה, זה נהדר, לא? האמת שלנו זה כיף, אבל איך זה מהצד שלך, מהצד של היוצר? כלומר, לא רק מול הבמה רק, אלא גם... ברגע הזה שחוצבים את המוזיקה מתוכך, כשאתה כותב, כשאתה מלחין. תראי, כל התקופה הזאת היא תקופה מאוד מאוד מיוחדת ומאוד מאוד מוזרה, יש בה הרבה חששות, הרבה פחדים, והיא לא תקופה רגילה. אני מקווה שכולנו נלמד מן המון. כאומן אני יכול להגיד לך שמעבר לחששות ולפחדים המובנים של מה יהיה אחרי זה ולחור בפרנסה
ולהופעות שהתבטלו, ולפרויקטים שניתחו או זזו הצידה, זו תקופה מדהימה ליצור. זו תקופה שאם אתה לא מתכנס פנימה ונמצא עם עצמך, אז אתה סובל. ויש לנו המון זמן להיות בבית, mm-hmm. וזו תקופה מלאת השראה. אני משקיע המון מהזמן שלי כרגע ביצירה, בכתיבה, בעשייה, ואני מאוד מאוד נהנה. אני רוצה להגיד בסיום שהשותף שלך, מאיר גולדברג, שגם יוצר איתך עכשיו וגם כתב את השיר שנשמע עוד רגע, הוא גם עוקב אחרינו בעמוד הפייסבוק, ואני כבר מזמינה ממנו את הסיפור שמאחורי כל הזמן שבעולם, אחד השירים הכי מושמעים שלך, הכי מושמעים בכלל במוזיקה הישראלית, וגם נורא מתחבר לחוויית ההסגר הזאת של כולנו. אז דודי לוי, תודה רבה על השיחה הזאת, היה נעים. רק בריאות, והנה, כל הזמן שבעולם. נצח טוב לי שאת כאן, נצח טוב לי שאת כאן, נצח טוב לי שאת כאן, אבל נצח אין איתך די זמן, הייתי תסיתך מכאן, הייתי תסיתך מכאן, מוכן לטוס איתך מכאן עכשיו, עלי על מכונת הזמן, ונפליג ונגלוש, ניתן לראש נרוץ חופשי באינטרנט, או עלי בודד אם תבקשי, כי בזמן אחר אני אומר היית אחרת גם, והיה לך זמן את כל הזמן שבעולם, כל הזמן שבעולם, כל הזמן שבעולם. גגות העיר ענן, מעל גגות העיר ענן, מעל גגות העיר ענן שחור, שאת אומרת שאין זמן להפליג ולגלוש, לתת לראש לרוץ חופשי באינטרנט, או אני בודד תבקשי, כי בזמן אחר אני אומר היית אחרת גם, והיה לך זמן את כל הזמן שבעולם, כל הזמן שבעולם, שבעולם, כל הזמן שבעולם, כל הזמן שבעולם. התחזית בחסות ביג אלקטריק משווקת קיצ'ן אי דלונגי ומג'ימיקס. מוקד הזמנות כוכבית 6387. מחר צפויה התחממות קלה, שבת חמים עם רוחות חזקות מהצהריים, אולי אפילו קצת גשם בראשון ושני, התחממות ועוד התחממות. התחזית בחסות ביג אלקטריק משווקת קיצ'ן אי דלונגי ומג'ימיקס. מוקד הזמנות כוכבית 6387. תראו איך נלחמים בקורונה בצרפת.
כן, ככה נראית אסטרטגיית יציאה. אלה הם שוטרים שמחופשים לדמויות ממלחמת הכוכבים, שהגיעו לבתי ספר בעיירה ליד שטרסבורג, כדי לשמח ילדים וילדות של צוותים רפואיים. Maman, elle travaille à un hôpital et ils ont organisé quelque chose comme ça pour qu'on puisse quand même aller à l'école. בתי ספר בצרפת אגב עדיין לא חזרו לשגרה, אבל אלה הם מרכזי חינוך יהודיים שנותרו פתוחים כדי לסייע למשפחות של הצוותים הרפואיים, וגם המשטרה נתנה יד או חרב. C'est notre rôle de faire respecter le confinement, mais c'est aussi notre rôle d'accompagner les populations dans ces temps de crise. On sait qu'il y a des populations qui sont plus exposées que d'autres, qui consacrent beaucoup de temps. Donc voilà, on essaye justement d'aller vers ces populations et de les aider au mieux, avec des moyens parfois inattendus, hein, comme aujourd'hui. כן, זה גם לא מדבק ככה. טוב, סיימנו את חלקנו ביום שלכם, אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית. שימו לב, גם חוקר הבית פרופסור נדב דודוביץ' עונה שם על כל שאלה. אפשר גם להתעדכן בחדשות 24 שעות ביממה ביישומון של כאן, עם כל הדיווחים והפרשנויות והכתבות וגם מהדורות הרדיו והטלוויזיה בשידור חי. נשוב לכאן ביום ראשון, עכשיו פרק בתוכנית היהודים באים, לילה טוב ורק בריאות.